נכון מאוד. לכאן הגיעו אבירים מסדר יוחנן ב-1208, והאקרופוליס, שזה החלק העליון, שימש להם כתחנה האחרונה בדרך לירושלים, להפיץ את הנצרות במזרח התיכון, אלה אותם אבירים שגורשו מארץ ישראל. האקרופוליס, שאם נחלק את שמו, זה אקרו, פינה, ופוליס, עיר, עיר בפינה, מבצר, או איזשהו מצודה. זה האקרופוליס שאנחנו רואים כאן, יש לנו שלושה אקרופוליסים ברודוס. החלק האמצעי זה הכפר הלבן, כאן חיים המקומיים והשוק המקומי, זה ממוקם באותו מקום. והחלק התחתון, שזה המעגן הטבעי שלא שופץ מעולם. שימו לב, אנחנו נרד בלינדוס.